עכשיו, אתה נפלת במלכודת. איזה מלכודת? אתה אמרת לו, למה אתה לא בא לפגוש את אליעד? אז הוא אמר לך, כי זה משהו. בסדר? כמו בסיפור, אני לא יודע אם אתה היית באותו יום עם הרב והבן יחיד. למה אתה לא נוסע לצדיק? כי ראיתי אותו עושה עבירה. זאת האמת? או שזה בגלל סיבה אחרת, מסוימת, זה הסיפור. דרך אגב, אבל זה לא הייתה שאלה. חוץ מזה, למה שלא תלך לצדיק? ותגיד לצדיק, צדיק, ראיתי שאתה עושה עבירה, מה אתה אומר על זה? תשאל אותו. למה אתה לא רוצה לפגוש אותו? תפגוש אותו ותבדוק האם באמת הוא עושה את העבירה, ותשאל אותו. האם באמת עשית את העבירה? מה האמת? למה אתה ישר ברחת הביתה? אולי זה בגלל שמלכתחילה אתה לא רצית להגיע אליו מסיבה אחרת, ואתה משתמש בזה כתירוץ למשהו אחר. איזו שאלה הייתה? מה השאלה שהייתה? היו שתי שאלות על זה. אוקיי, איזו שאלות הוצפו לחלל האוויר? שאלה אחת, שכל על זה, היה על זה מפגש, אני חושב. שזה היה מגמתי, זה כל הפרשים. את האמת? זה היה מגמתי, נכון? אני לא מתכחש אפילו, נכון, זה היה מגמתי. היה ניסיון להקדים תרופה למכה. לא, אבל גם נכון. זה היה כבר מגמתי. לא, גם נכון. לא, בסדר, לא משנה. היו שם עוד סיפורים. כן, אוקיי. זו ההערה אחת. אבל אני לא מתכחן שאם אני נכון, זאת האמת. זאת אומרת, ניסיון להצדיק? לא. להצדיק את... ניסיון להגיד לך שאם אתה רעב, אתה תבוא לאכול. ותכף אני אסביר לך מה יש מאחורי הסיפור. עכשיו תמשיך. כן, מה עוד טענה הייתה? אתה יודע, אפשר לעשות את השאלות בכל מיני... בצורה נוקבת. אבל זה תהיה אותות שאלה. כן, אבל אתה יודע, אפשר לעשות את השאלה בצורה נוקבת יותר. השאלה השנייה הייתה שיש עשו... דרך אגב, זה גם לא הייתה שאלה, זה היה תירוץ. איך שאומרים, כאילו שמישהו בא ושאל אותך שאלות על אלוהים, זה לא שאלות, זה תירוצים. זה בעצם תירוצים למה הוא לא רוצה לשמור מצוות. משהו כזה. אוקיי. עוד טענה שבעצם הסיפור, הרי אם הבן היה פוגש את הצדיק או החכם, הרי בסופו של דבר לא היה באמת היה מצא לגול אותו. למה? למה לא? למה? כי טועה, יש טענה שבלב אחרי היה מת בסוף. הרי כאילו מהסיפור משמע... לא, אלה זה מה שנקרא עמי הארץ. הם בכלל לא הבינו את הסיפור. הם אומרים שהם חושבים שבגלל שהוא לא בא לצדיק הוא מת כעונש. אז אומרים, כן, אבל גם הוא היה בא לצדיק הוא היה מת כעונש. אבל זה חמורים. זה מה שנקרא, קוראים את זה, לא מבינים את הפשט, יש להם איזה קושייה, איזה קושייה, איזה קושייה. זה בכלל השאלה. עכשיו מסופר סיפור אחר, שאם הבן של הרב היה פוגש את הצדיק, המשיח היה מגיע. ומאחר שהוא לא פגש את הצדיק, אז המשיח לא הגיע, זה העונש. לא שהוא מת, לא אם הוא מת או לא מת. רבי נחמן אמר, גם כשהמשיח יבוא ימותו. זה לא משנה, זה שהוא מת, זה סתם סיפור. מת, הכוונה איבד את ההזדמנות להביא את המשיח. זה לא שהוא מת בגלל שהוא לא בא לרע לצדיק, הוא לא בא לצדיק כולם, זה לא הסיפור. רבי נחמן אמר משהו אחר, שאם הוא היה פוגש את שהבן של הרב עשה מצווה, ושאם הבן של הרב היה פוגש את הצדיק, אז היה באה גאולה. והגאולה לא באה בגלל בגלל הדבר הזה, זה העונש. אתה הבנת כאילו? איזה כאילו בן אומר, כן, אני גם יודע שהוא בכלל, תבין רק את הקטע, בן אדם לא מבין בכלל, הוא בטוח שיש לו איזה קושייה. איזה קושייה? זה לא קושייה בכלל, אתה לא הבנת מה סיפרו לך. אבל זה סתם, זה שתבין איך אנשים לוקחים דבר, אבל יש פה משהו אחר. מה יש מאחורי הסיפור לדעתך? יש פה משהו אחר, עמוק יותר. איזה סיפור? יש פה כמה סיפורים? לא, מאחורי הסיפור הכללי. יש משהו, תבין, בסופו של דבר, אם בן אדם אומר, אני לא רוצה לפגוש את אליעד,
אם מעדיף לו לפגוש אותו, לא יודע מה, אני לא רוצה יותר לשמוע הרצאות שלו. בסופו של דבר, זה בגלל שהוא חושב שאם הוא ישמע את ההרצאות שלי, הוא ירגיש רע. זה הסיבה. הוא ירגיש, לא שהוא ירגיש רע, הוא חושב שהוא ירגיש יותר רע וטוב. עוד פעם, מלך התחילה, הוא חושב שאם הוא ישמע את ההרצאות שלי, הוא ירגיש טוב. איך אני יודע שזה מה שהוא חושב? כעובדה שזה מה שהוא עשה. אני יודע שהוא חושב שאם נפגוש אותי, הוא ירגיש טוב. איך אני יודע שזה מה שהוא חושב? כי זה מה שהוא עשה עד אתמול. אבל מה שקורה פה, זה שבעצם אם הוא הפסיק לעשות את זה, אז מה? כל השאלות שהיו לך אתמול, מה, נגמרו? כל הרצונות שהיו לך אתמול להבין וללמוד וזה, מה, הם נעלמו? הם לא נעלמו. אלא מה? שכרגע אתה חושב שאם אתה תבוא ללמוד, אצלי אתה תרגיש יותר רע מאשר טוב. זה, הבנת את זה? כאילו, הרצון המקורי, מה איתו? מה עם הרצון המקורי? איפה זה שרצית ללמוד ולהבין וזה? לא. עכשיו תראה, כשמישהו אומר לך, אז אתה אומר לו, רגע אחד, אז למה אתה לא בא ללמוד? אז הוא אומר לך, תראה, אני לא יודע ככה, כמו היה אחד טיפה שאמר, אני לא יודע אם אני בכלל רוצה להיות כמוהו. אז אני אמרתי לו, היה אחד שאמר לי, אני בכלל לא יודע אם אני רוצה להיות כמוך. אמרתי לו, אבל אני יודע שאתה לא רוצה להיות כמוך. כאילו, הרי כמוך אתה בדקה, הרי אתה יותר לא רוצה להיות כמו מה שאתה, מאשר שאתה לא רוצה להיות כמו מה שאני. הרי כמוני אתה אולי רוצה להיות. כמוך אתה לא רוצה להיות. אז מה היגיון אומר? שעדיף לך להישאר עם עצמך? הרי כמוך אתה בטוח לא רוצה להיות. וכמוני אתה אולי רוצה להיות. אז מה, כאילו, יגיע? בכל מקרה, תנסה להתרכז טוב טוב, אז אתה אומר לו, רגע אחד, אז למה אתה לא מגיע? אז הוא אומר לך, תראה, הוא עשה ככה, הוא עשה ככה. עכשיו, זה הכל תרוצי סרק. למה זה תרוצי סרק? קודם כל, כי אם זה מציק לך, אז אמר לך, תבוא, תשאל אותו, תגיד לי, למה ככה, מה ככה, איך ככה? כמו שאתה אמרת לי, איך דרך הצורות אפשר להבין את המהות עם המהות הפוכה בצורות? שאלה, אתה יכול להגיד לו, תגיד לי, אם ככה, אם אתה כועס, אז למה ככה, אז איך ככה? היו אנשים אחרים בקבוצה ששאלו אותי פעם את השאלות האלה. אם אני אאמין לך, אני לא אאמין לך, למה? שאלו, דברים, דבר, תלמד, זה חלק מהלימוד. אבל תבין משהו, תתרכז טוב, טוב, סתם, זה לא צריך להתרכז כל כך, אבל תבין משהו פשוט. אם בן אדם הולך למסעדה כל בוקר לאכול ארוחת בוקר כי הוא רעב, ויום אחד הוא מפסיק ללכת לשם והוא נשאר רעב, כל שכן אלה שהם ממשיכים בסתר לאכול את הפסולת, וזה אומר שהוא לא מגיע לשם כי הוא חושב שזה יגרום לו להרגיש יותר רע מאשר טוב. זה, אתה מבין את זה? כן, בהנחה שהמשל דומה למשל. למה? אם יש מישהו שממלא את רצונך, לא תראה. אם מישהו אומר, תראה, אני כבר לא חסר לי יותר כלום. אם לא חסר לך כלום, סבבה, בוא, אין שום שאלה. אבל האם יש מישהו שאמר, אני כבר לא חסר לי כלום? חסר לי, אבל אני לא יודע אם במרכולת יש לחם או אין לחם. בסדר, חכה. זה אולי יותר גם. חכה, לא משנה. שנייה, אתה הבנתי. אני לא חושב אם במרכולת זאת יכולים להביא לי לחם או לא. בסדר. זו טענה שאולתה. כן, בסדר. אם אתה עכשיו כל בוקר הולך למרכולת לקנות לחם, ואתה רעב, ואתה רוצה לאכול ארוחת בוקר, ויום אחד אתה הולך למכולת והמוכר אומר לך, אני לא רוצה למכור לך יותר. המוכר אומר לך, הלחם עולה 100 שקל בשבילך. ואתה אומר לו, למה? זה אומר לך, תקשיב, 200 שקל בשבילך. אומר לך, לא, אומר לך, עוף מפה, לא רוצה למכור לך לחם. או שבלילה אתה רואה אשן ואתה רואה שריפה ואומרים לו, המכולת נשרפה. עכשיו בבוקר אתה רעב. מה אתה עושה? אתה הולך למכולת. אלא אם כן, זה או שאתה לא רעב, או שאתה הולך למכולת אחרת. זה שהמוכר אמר לך, אני לא רוצה למכור לך, זה שהמוכר אמר לך, נגמר לי הלחם במדפים, זה לא משנה, אבל לך תבדוק. יכול להיות שיש שם לחם? הוא אומר, אני לא בטוח שיש שם לחם. אתה רעב? או, אתה לא בטוח שיש לחם טוב. יכול להיות. אבל זה שאתה רעב, אתה בטוח? זה שאתה רעב, מה אתה יותר בטוח? שאתה רעב, תראה, תראה, יש כמה עובדות, זה שאתה רעב זה עובדה, זה שאולי האוכל שם רעיל זה גם עובדה, אבל אתה לא רעב. מה יותר ודאי לך, שאתה רעב
או שאין שם לחם, מה אתה מוודאי? לאותו אדם. מה אתה מוודאי לו? שהוא רעב? הוודאי משתנה כנראה. לא, מה האמת? אם בלעת, כנראה לא יודע, אני יכול להגיד ש... אני יכול להבין. תראה, זה שהוא רעב, זה ודאי. זה לא סופר. אם תקליל אותי או ינסה לפגוע בפגיעה כזאת או אחרת, אז אולי אני אגיד... יכול להיות שזה יותר גרוע, מה נזק של הרעב. כן, בדיוק. אבל בעיקרון, זה מה שאמרתי לך קודם. כן. עכשיו, השאלה היא, איזה נזק יכול להיגרר לו? זאת השאלה המעניינת, ומה המשמעות של הדבר. כי בסופו של דבר, זה רלוונטי גם אליך, לכל אחד. עכשיו תתרכז טוב טוב, תראה. זה שהוא רעב, הוא יודע. זה שהוא לא מכיר שום מקולת שיוכל לקנות אוכל שהסביע אותו, גם זה הוא יודע. זה שאצלי יש אחוז אחד סיכוי שהוא יכול לקנות לחם, גם את זה הוא יודע. אז מה הגיון אומר? שבשביל אחוז אחד סיכוי תלך, למה אנשים ממלאים לאותו? בשביל להלפית האחוז סיכוי לזכות. אז למה דווקא אני? כי הוא חושב שאצלי יש יותר סיכוי. זה כל הסיבה. אתה לא יודע. אל תבוא כי אתה חושב שאני אמלא לך את הרעב. תבוא בגלל שאתה חושב שאצלי יש הכי הרבה סיכוי שאני אמלא לך את הרעב. אני 100% ממלא לך את הרעב. לא 99%, לא 99.99, 100% ממלא לך. זה מה שאתה אומר. אבל אתה צריך להגיע, אבל אתה צריך להגיע כי מבחינתך יש על פי את המילימטר אחוז שאני אמלא לך את הרעב, ושאתה יודע שאין שום פתרון אחר. או שאתה תמלא לי את הרעב, או ש... שאני רעב יותר, אני לא יודע מה. לי אין לי דירה ודאית, מה הולך להיות. אז בשלב ראשון, בתור צעד ראשון, אז אני אומר, שמע, יש סיכוי פה... אולי אני לא אמלא לך את הרעב, ואולי תהיה רעב יותר. כן, יכול להיות. אולי אני לא אמלא לך את הרעב, אתה בטוח רגע. רגע, יש שני מצבים, יכולים להיות שני מצבים, נכון? או שאתה תסביע אותי. או שאתה... או שאתה... לא תועיל ולא תזיק. לא, או שלא יועיל ולא יזיק. או לא יועיל ולא יזיק, או הרעלה, זו גם אפשרות. נכון. נו, אז אני אומר לעצמי, כל עוד היחסים סבירים, בסדר. אבל ברגע שאתה מתחיל להכין אותי כבר ברורי, זה נמר למה לי. ומה עוד שיכול להיות ש... כן, תמשיך. כן. מה עוד שיכול להיות ש... מה עוד שיכול להיות שיש אפשרות... יכול להיות שיש אפשרות בלי לבזות את עצמי, יכול להיות שאני יכול להשיג את זה בלי לבזות את עצמי, גם יש אופציה כזאת. אז כל עוד לא התבזיתי, אז בסדר, אבל ברגע שאני מתחיל להתבזות, כיוצא בזה, אז אני אומר לעצמי, או שאני מוותר על זה, או שאני אנסה להשיג את מה שיש לך, ולכן חליפויות. עכשיו, אם תשים לב, עד לפני כמה דקות דיברנו על אנשים אחרים. פתאום עכשיו דיברת על אני, עצמי, רציתי, רוצה, רצינו זה. עכשיו בוא נסביר לך משהו. נסביר לך משהו פשוט. אני יגיד, אתה לא חייב להאמין, אתה לא חייב לקבל, אתה מוזמן לבדוק. אני מבחינתי נותן 100% מהזמן, 100% אושר. מה שאתה מחפש, אני 100% מהזמן נותן לך את מה שאתה מחפש. עוד פעם, מה שאתה מחפש, אני, גם המציאות באופן כללי, אבל אני באופן ספציפי, מבחינתי, נותן לך את זה 100% מהזמן. עכשיו תגיד, רגע, איך זה יכול להיות? אבל אני בא עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ואני עדיין לא סביר. אני אומר לך, תקשיב, יש לי במקולת אין סוף מזון. אין סוף מזון שאתה יכול לאכול אותו ולחנק ממנו ולא תהיה רעב יותר לעולם. וכל פעם שאתה בא אליי לאכול, אני מביא לך את כל האוכל. אתה אומר, איך זה יכול להיות? אבל אני בא אליך פעם ופעם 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 ופעם, אני רעב. אמת או לא אמת? זה גם קושיה, זה קושיה מאוד חזקה. הנה, באתי ואני רעב. אליעד הבטיח 100% הצלחה, והנה אני כבר קלו עיניי, ניחר גרוני, ולא 100% הצלחה. הכיצד? איך זה ייתכן? האם אליעד שיקר אותי? אולי. האם אליעד חזר בו? לא, אליעד עדיין אומר שמה שהוא אומר, אם אתה תבין את זה,
תיישם את זה וכו' וכו'. 100% הצלחה שאתה לא תרצה יותר שום דבר נוסף מעבר. 100%. עכשיו, השאלה היא למה זה לא עובד. אז התשובה לכך היא פשוטה. אני אדבר בלי לבושים. אפשר להלביש את זה ולהסביר איך זה מתחבר, אז אני אתן את זה בהסבר מסוים שתבין אותו. תבין, כדי שאתה תצליח ליהנות ממה שאני נותן, לשם זה אתה צריך לרצות לקבל את מה שאני נותן. אני תמיד נותן לך אין סוף. ואחר כך תיקח את כל מה שדיברנו, תרשום בנייר, כל מקום שכתוב שאני אמרתי את המילה אני, תשים את המילה המציאות נותנת לך תמיד, כאילו תלביש בדיוק אותו דבר. אמרתי, אני נותן לך אין סוף, תלביש, המציאות נותנת לי אין סוף. כי זה בדיוק, אני כאילו מנסה להלביש לך שכל בדרך הזה, וזה בדיוק אותו דבר, תראה. אתה מבין מה אמרתי עכשיו? כאילו, זה אותו דבר, זה לא, זה בדיוק אותו דבר. זאת אומרת שכשאני מדבר איתך על מה שקורה ביני לבינך, אני מדבר איתך על מה שקורה בינך לבין המציאות. כי זה שכל שמלובש דרך לבוש. תראה, אני תמיד נותן לך אין סוף. אין סוף מה? אין סוף חוכמה? לא, לא, אתה לא הבנת. אני תמיד נותן לך אין סוף. אין סוף מה? הכל אין סוף. לא אין סוף עם צמצום, אין סוף אין סוף. כל מה שרצית, רוצה, תרצה, רצים, אין סוף, הכל נותן לך. זאת אומרת, אם הוא כל הזמן נותן לי אין סוף, למה אני לא חווה את זה? למה אני לא חווה שלמות? כי אתה רוצה את האין סוף שלי באחוז, בשני אחוז, 3%, 4%, 10%, 20%. אתה לא בצורה אינסופית רוצה את האינסוף שאני נותן לך. אני נותן לך אינסוף, אבל אתה לא מקבל אותו, אתה לא פותח את הידיים. אתה משאיר את הדבר, אתה בא אליי, למסעדה, אומר לי, שלום, אני רוצה לאכול, מה יש לאכול? עכשיו, אני יודע שאתה לא אכלת שבוע. אני יודע שאתה שנה לא אכלת, שאתה 3 שנים כבר לא אכלת. ואני יודע שאתה מאוד רעב. ואני אומר לך, בוא אני אתן לך לאכול. עכשיו, אני יודע שאתה, אין לך תקציב לשלם על האוכל, כי אתה עכשיו צריך לאכול פה הרבה. יש לך שקל בכיס. אני אומר לך, אני אחד, יש מבצע, שקל, אני אתן לך לאכול מה שאתה רוצה, כך, תאכל כמה שאתה רוצה, שקל. עכשיו, מה קורה אצל הבן אדם? הוא, לא נעים לו להגיד שהוא רעב. למה לא נעים לו להודות שהוא רעב? כי הוא ירגיש רע אם הוא יגיד שהוא רעב. אז הוא מנסה להעמיד פנים כאילו לא רעב. אז מה הוא אומר? אני מביא לו לאכול שולחן מלא. אז הוא אומר, לא נעים לי, מה אני אתחיל לאכול כל כך הרבה, כי לדעו שאני רעב, אז מה הוא עושה? הוא אומר, הוא לוקח כזה זוגיה, ואוכל ואומר, זהו, אני שבע, תודה רבה, אני שבע. ואז הוא הולך הביתה, והוא אומר, איזה מסעדה גרועה זאת, אני רעב, לא נתנו לי לאכול, ניצלו אותי, לקחו את כל כספי, איזה סיפורים. אמרו לו, למה? אז את אומרת, תראה, אני אכלתי כמה שרציתי, אכלתי כמה שנתנו לי, ואני רעב. אמרת, תגיד לי, אבל אתה אכלת את כל מה שנתנו לך, או אכלת טיפה ממה שנתנו לך? אם אני אשאל אותך, כמה אחוז מתוך כל מה שאמרתי לך עד היום יישמת? הכל יישמת? יש משהו אחד שיישמת אותו עד הסוף? יישמת חלקים מסוימים. חלקים מסוימים מתוך מה שאמרתי לך, יישמת אותם, מה שיישמת עבד לך. בעצות מסוימות השתמשת, מה שהשתמשת עבד לך. אבל האם אתה יכול להגיד, כן, אני אכלתי את האוכל הזה, והוא לא מסביע אותי. אתה יכול להגיד כזה דבר? אתה אף אחד לא יכול להגיד. אני יכול להגיד לך, שלא משנה איזה אוכל תאכל, גם אם תאכל את כולו, זה לא מדויק המילה כולו, אבל גם אם תאכל את כולו, אתה לא תסבע. כאילו כל שכל בעולם שאתה תאכל אותו אליך, לא יסביע אותך. אבל השכל שלי, אם אתה תאכל אותו אליך, הוא יסביע אותך על 100%. תבין את ההבדל? כל שיטה מוכנית אתה יכול לאכול ולהישאר רעב. מה שאני אומר, אם אתה תאכל, אתה לא תהיה רעב. עכשיו, אני ניסיתי את כל השיטות הרוחניות בזמנו,
אבל הייתה שיטה אחת שאני ידעתי שאני עוד לא אכלתי מספיק. השיטה של רבי נחמן. כל השיטות ידעתי שעשיתי יותר ממה שאמרו לעשות כבר עשיתי. היה, דבר, היה רק שיטה אחת שלא ידעתי אם היא תעזור לי. לא ידעתי שום דבר. ידעתי שהיא הכניס אותי לבוץ בתפיסה שלי. חשבתי שהיא גרמה לי להרגיש רע וכו' וכו'. שזה היה לחפש את האמת של רבי נחמן. ואני הרגשתי שאני לא באמת אכלתי את מה שהוא הציע. טעמתי, אבל לא באמת ישבתי לכל הסעודה עד סוף הצלחת. אפילו לא אכלתי 10% מהצלחת, אכלתי 9%, מה 10%, לא באמת אכלתי את הארוחה. עכשיו, הבן אדם מתלונן, למה אני לא עוזר לו? אבל הסיבה שזה לא עוזר לו, זה כי הוא לא באמת אוכל. עכשיו, פה יש משהו שהוא גם קצת אכזרי. קצת אכזרי. מצד שני, להיות אכזרי על אכזריות זה רחמנות. אבל מהבית מסוים זה אכזרי. למה בן אדם לא אוכל את מה שאני נותן לו לאכול? בגלל, רק בגלל סיבה אחת. כי הוא לא מספיק רוצה. עכשיו, בוא נחבר את הסיפורים והעניינים, בוא נחבר את כל העניין. הדבר המרכזי שגורם לאותם טיפוסים לא להגיע אליי, הרי קח את אותו טיפוס שאמר אליעד כזה וכזה וכזה וכזה, אז אמרת לו, אז למה שלא תשב לדבר איתו? אז מה הוא אמר לך? למה שאני אבוא לדבר איתו? שהוא יבוא לדבר איתי. עכשיו תראה איזה נוכל הוא. למה הוא נוכל? כי אם הוא חושב שאני, אם הוא חושב שהוא לא רוצה ללמוד ממני, והוא חושב שאני לא בסדר, אז מה זה משנה אם אני אבוא לדבר איתו? כאילו, אם אתה חושב שהוא לא יכול יותר לתת לך תועלת, אז מה אכפת לך אם הוא יבוא להתנצל בפניך או לא? אבל כבר חשפת את הפרצוף האמיתי שלו. כבר גילית שהוא שקרן, כבר גילית שהוא נוכל, אתה לא רוצה אותו יותר. מה זה משנה אם הוא יתנצל בפניך או אתה בפניו? עכשיו, ואם אתה תגיד לו, תגיד לי, ואם אליעד יבוא אליך ויתנצל, ובקש ממך סליחה וזה וזה, אתה תרצה ללמוד ממנו? אני אגיד, כן, מה? ברור שהוא יגיד שכן, כאילו כי הוא רעב. זאת אומרת, שמה שהוא אמר קודם, התירוצים זה רק היה תירוצים. עכשיו תתרכז טוב טוב. הסיבה שיש פה את עיקר המחלוקת, זה בגלל שכל אחד ראה את החיסרון שלו. זה הסיפור. זה מהות הדבר. מהות הדבר, הסיבה שיש את כל הבלגן בסיפורים ועניינים, זה בגלל שכל אחד ואחד מהטיפוסים הכאלה ואחרים, ואז אתה שואל את עצמך, במה אתה שונה מהם? אולי אתה לא שונה מהם? זה שאלה אחרת, מה אתה שונה מהם? או מה יש אצלך שונה מהם? זה סיפור אחר. בכל מקרה, מה שקורה אצלם, זה שבעצם החולשה שלהם נחשפה. זה שהם לא אכלו חודש נחשף. אם אתה תשים לב כמו אותו אחד, כולם באים כזה עם עניבה, ככה וככה וככה וככה, כאילו מנסים לעשות רושם ודאווין. כאילו אני, ולא אכפת לי מה אומרים עליי, ואני בא אליך כי אני אוהב את זה שאתה אומר לי את מה שאתה חושב, וכן, וכמו שהיה מישהו שאמר לי, כן, תגיד לי את מה שאתה חושב, ואני שמח שאתה מזעזע אותי, מישהו אחר, הצמחון. אמר, אני שמח, אתה מזעזע אותי, וזה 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 וזה. אמרתי לו, אל תעשה עליי רושם, כאילו לא אכפת לך מה אני אגיד לך. יש כתה, אנשים כאילו באים, לא נעים להם לבוא כאילו, תראה, אני רעב, לא אכלתי חודש, לא אכלתי שנה. אני, שאני באתי לרבי נחמן, בסוף, לא בהתחלה, בהתחלה גם אני באתי בכלל שאני סווה, אני רק באתי אליו לבדוק אם אני רוצה לאכול את הכינוח. כמו שקוראים, תביא לי תפריט כינוחים. אני בכלל לא סווה, זה רק כינוח. אבל בסוף, שבאתי לרבי נחמן, באתי עם רעב, שמבחינתי אני אף פעם לא אכלתי. לא שלא אכלתי שבוע, אני באתי עם רעב, שמבחינתי אני אף פעם לא אכלתי. כי ביחס למה שרציתי, אף פעם לא אכלתי. כי רציתי שלמות, ואף פעם לא אכלתי שלמות, כי לא חוויתי אותה. היה רעב נוראי. וקיבלתי את מה שרציתי, וכשביקשתי, קיבלתי. לקח זמן, באמת רציתי, קיבלתי. עכשיו, האנשים באים עם צווארון.
רגע, למה שהם רואים את החסרון? יש פה כמה שאלות שאני לא צריך להבין. א', אם בן אדם מגיע, אני מבין שהוא מגיע בגלל שיש לו חסרון. אבל הוא מעמיד פנים, אבל הוא מעמיד פנים. רגע, עוד שאלה, עוד שאלה שנייה. לא, הוא בדיוק אמר את התשובה. מה? התשובה היא שהוא מעמיד, תראה, ברור, תראה, קודם כל יש כאלה שמגיעים, ובכלל אומרים, אנחנו באנו בשביל מפגש חברתי. זה האלה שבכלל לא מוכנים להודות שיש להם חיסרון. אני בכלל לא באתי בשבילו, אני באתי בשביל החבר. ואלה שהם בכלל, למרות שזה אותו דבר, כי אם רב לך בבית, ומה עשית עד עכשיו? מה, אתה בודד? אבל, ולמה דווקא באת לפה בשביל מפגש חברתי? מה, אין שום מפגשים חברתיים אחרים? דווקא לפה, מה, אתה כל כך אוהב את האנשים האלה? אתה לא הכרת אותם עד אתמול. מה אתה כל כך אוהב אותם בשביל מפגש חברתי? זה הכחשה. שיש כאלה שאומרים, אתה עכשיו מרבלה אומר, אני באתי בשביל מפגש חברתי, אני בכלל בא בשביל החברה. היה פעם מישהו שאמר, אני בכלל בא בשביל החברה. עכשיו תגיד לי, הרי האנשים האלה, שאתה בא בשביל לפגוש אותם בשביל החברה, אתה בכלל לא הכרת אותם לפני חודש. עכשיו, מה זה אומר אם לא הכרת אותם לפני חודש? אז מה באת לפגוש אותם? מה, אין לך חברים? מה, אתה כל כך בודד? עכשיו, אם הוא יגיד, כן, בודד, זה עוד יותר גרוע. תבין, בכל מקרה הוא יוצא לו בסדר, כי זה, כאילו, גם אם זה בשביל מפגש חברתי הוא מסכן. מכל המפגשים החברתיים בעולם, זה מה שמצאת דווקא מפגש חברתי? לא, כי זה אנשים שכיף לי לדבר איתם. למה כיף לך לדבר איתם יותר מאנשים אחרים? כי הם קשורים לשכל של אליעד. אז אתה בכלל רוצה את השכל של אליעד. אז למה אתה אומר שאתה רוצה למפגש חברתי? אם בן אדם אומר, אני באתי בשביל מפגש חברתי. ולמה מפגש חברתי דווקא עם הקבוצה הזאת? כי הקבוצה הזאת חושבת בצורה מסוימת. באיזה צורה היא חושבת? לפי השכל של אליעד. זאת אומרת שאת מה אתה רוצה? את השכל של אליעד. כי אם אתה לא רוצה את השכל של אליעד, למה אתה מתחבר לקבוצה הזאת? לך למקום אחר. מה יש לך לחפש פה בכלל? לכן לא משנה איך הוא יעקם, יסובב, בסוף הוא בא בשביל השכל שלי שמלובש דרך האנשים שבקבוצה. כי אחרת מה יש לו איתם באופן ספציפי? באמת עולם. עכשיו תראה, יש כאלה אחרים שהם לא אומרים באנו בשביל המפגש החברתי, הם אומרים תראה, באנו גם בשביל המפגש החברתי וגם בשביל ללמוד. להחכים. יש כאלה אומרים, אני לא חסר לי כלום, אני באתי להחכים. אז למה שלא תשב בבית ותפתח ערוץ המדע ותחכים? למה אתה רוצה להחכים ממני? למה יש לך ממני? דווקא ממני להחכים? אז הוא אגיד לך, כן, אני פותח גם ערוץ המדע. קודם כל, זה לא נכון, הוא לא פותח גם ערוץ המדע. אני רוצה לראות, אם הוא היה פותח את ערוץ המדע, הוא היה מבין אותי יותר טוב. הוא לא פותח את ערוץ המדע, הוא מחכים ממני. אבל אנשים מנסים להסתיר את רמת החיסרון. למה? לא שני. זה השאלה של השני של הפתישות. השכל שבדבר, אני אסביר לך, מהיבט מסוים, לא, שזה נחשף, למה הם מנסים להסתיר, כאילו? הם מנסים, אני אסביר לך. מדי, הוא לא מודע. כי להודות שיש חיסרון גדול, זה בעצם להרגיש רע. עכשיו, מבחינתי, הוא לא צריך להתבייש שיש לו חיסרון. כי החיסרון מושלם. אבל הוא לא חושב שהחיסרון שלו מושלם, והוא מרגיש רע מכך שיש לו חיסרון, ולכן הוא כל הזמן מנסה להעמיד פנים שאין לו חיסרון. אבל כשהוא בא למסעדה ואומר אין לי חיסרון, אז הוא לא אוכל את האוכל. אז הוא לא אוכל את האוכל, אז הוא נשאר רעב. אז הוא חוזר הביתה והוא אומר אני רעב, למה הוא לא נתן לי אוכל? אבל כשאתה באת אליו, אתה אמרת לו אני רעב, עומד למות, אני גוסס, תן לי אוכל? או שעשית דאווין, תראה, אני כבר, אני ככה, ואני ככה, ואני ככה, ואני לא צריך, ואני כן צריך, וזה וזה. עכשיו תראה, אם בן אדם היה מרגיש שהוא רעב, באמת רעב, אני אחזור עוד פעם, מבחינתי, גם כשאתה רעב זה מושלם. אבל מבחינתך, אם אתה באמת היית מרגיש שאתה רעב, אז זה כבר לא מעניין אותך מה אמרתי לך, זה לא מעניין אותך מה חשבת, זה לא מעניין אותך כלום. אתה מה אמרת קודם? אולי זה מרעיל אותי, אולי זה, אמרת שלוש, או שזה יסביע אותי, או שזה לא יעזור לי, או שזה ירעיל אותי. אתה יודע מי לא חושב על זה? מי שעומד למות מרעב ויש לו פרוסת לחם אחרונה, הוא בכל מקרה אוכל אותה, כי הוא אומר, תראה, או שזה יסביע אותי, הרווחתי, או שזה לא עזר לי, לא יזיק, לא הועיל, אבל לגרום לנזק זה לא יכול, כי בכל מקרה אני הולך למות.
כאילו, זאת אומרת, אני, אליעד כהן, פעם, כשחיפשתי את עצמי, מאוד פחדתי לבדוק מה האמת. למה פחדתי לבדוק מה האמת המוחלטת? למה? כי אמרתי, או שזה יהיה ממש טוב, או שזה לא יעזור ולא ישנה, או שזה יהיה ממש רע. אז למה בעצם לא בדקתי? בגלל שפחדתי שזה יהיה ממש רע. אם הייתי יודע שזה יהיה ממש טוב, הייתי בודק. אם הייתי יודע שזה לא משנה, גם הייתי בודק. מה אכפת לי לבדוק? לפחות אני יודע את זה. אבל אני פחדתי עד הרגע האחרון, אני פחדתי לבדוק מה האמת, כי אמרתי לעצמי, ואם זה יהיה לי מאוד רע. עכשיו, מתי לא פחדתי לבדוק מה האמת? שהיה לי כל כך רע, שאמרתי, לא יכול להיות לי יותר רע. מה יש לי להפסיד? תבדוק מה האמת. ואז גיליתי מה האמת, ונהיה לי טוב. עוד פעם, זה בדיוק אותו דבר. אני עצמי הייתי כל כך רע, תראה, כל זמן שהיה לי איזה דבר שהסביע אותי, אמרתי, למה אני צריך לבדוק מה האמת? למה אני לקחת את הסיכון? אולי אני אשתגע, אולי אני אסבול, אולי אני אצא מדעתי, אולי משהו יקרה. אבל אני הגעתי למצב שהיה לי כל כך רע, שלא יכולתי לפחד שלי יותר רע. כאילו, זה כמו שאתה כל כך רעב, שאתה אומר, בכל מקרה אני עומד למות. אתה אומר, אז בוא נלחץ. מה יכול להיות? שאני אתפוצץ, בכל מקרה זה כבר עכשיו, בכל מקרה, 9-8, בכל מקרה אתה מתפוצץ, בכל מקרה זה המסעית בדרך אליך. מה אתה לרוץ? אבל, ואני הבנתי את האמת המוחלטת, רק כאשר באמת רציתי להבין אותה. עכשיו, היא כל הזמן הייתה שמה. זה לא שהיא לא הייתה שמה מתשהו, היא תמיד הייתה שמה. אבל הסיבה שלא הבנתי אותה כל הזמן, זה כי לא רציתי להסתכל עליה. ולמה לא רציתי להסתכל עליה? כי פחדתי. כי אמרתי אולי יהיה לי מאוד רע. ומתי העזתי להסתכל עליה? כשאמרתי לעצמי, תראה, בכל מקרה רע לך לנצח. יותר רע מזה כבר לא יכול להיות. תנסה, מה יש לך להפסיד? תבדוק, בוא תבין מה האמת. ואז נסתדר לי, מה נסתדר לי עכשיו? מה אני אומר? עכשיו, מה שיש מאחורה, זה בעצם אומר שכדי להיות כנה עם עצמך, אתה בעצם צריך לחפש את האמת המוחלטת, אבל לחפש אותה בלי שום אינטרס, זה אפשרי רק כאשר או שהכי רע לך, או שהכי טוב לך. זאת אומרת, אם אתה חושב שבכל מקרה לך רע, או שאתה חושב שבכל מקרה לך טוב, אז אתה לא מפחד לבדוק מה האמת המוחלטת. עכשיו, להגיע למצב שאתה חושב שלא משנה מה יהיה, בכל מקרה יהיה לך טוב, זה איך תגיע לזה. מה שקורה זה שאתה מגיע למצב שאתה אומר, לא משנה מה יהיה, בכל מקרה אני ארגיש אותו דבר, או בכל מקרה אני ארגיש רע. עכשיו, הרגע הזה הוא רגע מאוד רע. זה אין יותר רע מזה. אבל אז זה הרגע היחיד שבו אתה באמת רוצה להבין מה האמת. כל זמן שיש לך מה להפסיד, אתה לא תיקח את הסיכון. אולי יהיה יותר גרוע. וזה בעצם סוג של, עכשיו, זה סוג של השפלה, כי אני כאילו אומר לו, תקשיב, אתה, אם לא תבוא על 2, אתה תבוא על 4. עכשיו, אם הוא יבוא, מה זה בעצם אומר? שהוא כאילו נכנע. וזה משפיל אותו. אבל אם הוא יסכים להשפיל את עצמו, זה בעצם אומר שהוא מוכן להודות שיש לו חיסרון. ואם הוא יהיה מוכן להודות שיש לו חיסרון, אז הוא יאכל את מה שאני נתן לו לאכול. אז הוא יהיה סבא. אבל אם הוא בא ואומר, תראה, אני לא רעב, אני פה, אני שם, אני זה, אני זה. אז לא משנה כמה אוכל אני נותן לו, הוא לא רוצה לאכול את זה. עכשיו, אני, אם אני ארצה, אני יכול להכריח אותו לאכול. ואם אני ארצה, אני יכול לגרום לו להיות סבא גם בלי שהוא יאכל. אין לי בעיה, אני יכול להכריח אותו לאכול, ואני יכול לגרום להיות סבא גם בלי לאכול, אבל זה רק אם אני ארצה. ואני לא רוצה. למה אני לא רוצה? מה הרבה סיבות? אחת מהסיבות, כי לא בא לי לעזור לו. למה לא בא לי לעזור לו? בדיוק כמו את הסיבה שבא לי לעזור לו. כי אני בתוך נפרדות. וכל הסיפורים הידועים, יש בזה הרבה סיפורים. בחירה חופשית וכו' וכו' וכו'.
אבל בשורה התחתונה, מההיבט הזה, כדי שהוא יקבל את מה שאני נותן לו, הוא חייב להגיד, חסר לי. רבי נחמן אמר, אני יכול לפתור לאדם, לא זוכר בדיוק את הניסוח, את כל מה שהוא רוצה, אבל לשם כך הוא צריך לבוא אליי ולספר לי את חסרונו. אתה צריך לספר לי מה חסר לך. אם תספר לי מה חסר לך, אני אוכל למלא לך כל חיסרון. עכשיו, מה שאני בעצם אומר, שהסיבה המרכזית שבגללה יש את המחלוקת וכל הסיפורים והעניינים, זה השכל שיש מאחורה, זה בעצם הגאווה של הבן אדם שהוא לא מוכן להודות שיש לו חיסרון. כי אם בן אדם היה מוכן להגיד נכון, ככה וככה וככה, אבל יש לי חיסרון. ומאחר שאני חושב שהוא אולי יכול למלא לי את החיסרון יותר טוב מאשר בלעדיו, לכן אני אמשיך להגיע אליו. אם הוא חושב שאין לו חיסרון, או שהוא חושב שיש לו דרך יותר טובה, שלא יבוא בכל מקרה. אבל זה שיש לו חיסרון זה ידוע, והוא חושב שהסיכוי למלא את החיסרון אצלי גדול יותר מכל מקום אחר, לכן הוא צריך להגיע למלא את החיסרון. ולא משנה אם זה בא ככה, אם זה ככה, אם זה ככה. לא, לא, אני כאילו, אחרי שאני לומד את זה עכשיו, אני, יש פה סוג של... עכשיו תחשוב, עכשיו תחשוב רגע, עכשיו תחשוב מה זה אומר לגביך. כן, איפה אתה, אני נותן לך לאכול, ואתה לא אוכל, כי אתה לבוש בחולצה מכופתרת, ומה אתה תאכל באובססיביות את מה שאני אומר לך, מה, לא אכלת שבוע, מה, אתה כל כך רעב? בסדר, כמו, אז אם תהיה רעב, תאכל. אני בינתיים נותן לך עוד, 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 ושתהיה רעב, תאכל. כן, אני אגיד לך. וכשתרצה לאכול, אתה תאכל ותסבע. כן, אבל אני... כן. אפשר לשאול? כן. כאילו, אני, מה שאני חושב, נראה לי שאני מזהה שתי מצבים. יש מצב אחד ש... כאילו שהחיסרון עולה למודעות שלי, כאילו שני מצבים. אני מרגיש שאני נמצא באחד מהם יותר. החיסרון עולה למודעות שלי, להרגשה שלי, ואני מתכחש בגלל הרע שזה גורם לי. זה מצב אחד. אבל יש עוד מצב, הוא עוד יותר קשה בעיניי, שהמנגנון של האני שלי, כאילו של האגו שלי... גם לא רוצה בכלל להרגיש טוב. לא, זה עוד משהו אולי. לא, זה עוד יותר מסובך. כי מהיבט מסוים, אתה גם חושב שזה שיש לך חיסרון זה טוב. אז איך אתה יכול להגיד שהוא רע אם אתה בכלל חושב שהוא טוב? זה עוד יותר מסובך. עוד יותר מסובך. לא, תבין, כי מהיבט מסוים, הם בכלל שונאים את עצמם על זה שהם רוצים לשנות את עצמם. אז אם יגידו, עכשיו אנחנו נבוא לאליעד בכל זאת, זה בעצם אומר שהם מחזקים אצל עצמם, הם מזדהים עם המחשבה שאומרת שהם לא מרוצים מעצמם. אז זה עוד יותר גרוע. כי קודם הם יכלו להעמיד פנים, עכשיו לא יכולים, אבל בבית מסוים הם בכלל רוצים להיות מי שהם. יש בזה המון סיבוכים מאחורה. כן, על כל פנים. אוקיי. מבחינתי זה מייצר, אני מבחינתי יודע שאם אני יורק על בן אדם, ולא אכפת לי באיזה מובן, אם אני יורק עליו, והוא בא אליי כדי שאני אעזור לו, זה גורם לי לרצות יותר לעזור לו. למה? כי זה אומר שהוא מאוד מעריך את מה שאני נותן לו, כי אם הוא לא מעריך הוא לא היה בא. לכן אני יוצר לו חוסר נעימות. תראה, אני בא לבן אדם, אומר לו כך, תקרא, תיישם, מה זה ייתן לך בסוף, תהיה אלוהים. הוא אומר לו כך, תעשה. עכשיו אני נותן לו, והוא שומע עוד הרצאה, ושומע עוד הרצאה, ושומע עוד הרצאה, ולא נהיה אלוהים. ממשיך עוד ועוד ועוד. עכשיו אני אומר, למה? אני רוצה לעזור לו, למה? כי הוא לא מתייחס ברצינות למה שאני אומר לו. אז מה, אני אעשה לו סטופ. אני לא רוצה לתת לך אוכל. אני מוכן לתת לך אוכל רק אם אני אראה שאתה מעריך יותר, רק אם אתה תשנה את הגישה שלך ביחס אליי. אם אתה תראה יותר, שאתה יותר נמוך ביחס, לא ביחס אליי, ביחס למה שאני מלמד אותך. אני אישית, אתה לא צריך כלום. ביחס למה שאני מלמד אותך, שאתה כאילו תתכופף בפני התפיסה שלי.
לא בפניי ליד, אני לא קשור לסיפור. החשיבה שאומרת, אם זאת האמת, אני משתחווה בפניה, גם אם תחתוך אותי לחתיכות ותשרוף אותי באש, אתה תשתחווה. אם אתה לא מוכן להשתחוות, אני לא מוכן יותר ללמד אותך את השיטה שלי, כי זה כמו לזרוק, מה שנקרא, זורק מים לחמת או משהו כזה. סתם, כאילו, אתה סתם כמו לטחון מים כזה. עכשיו, מה אני עושה? אני אומר לו, אני פוגע בו. אני כאילו, מה זה פוגע בו? אני מעמיד אותו בחוסר נוחות. עכשיו, במה העמדתי אותו בחוסר נוחות? בזה שאמרתי לו את האמת. עוד פעם, אני חושב שאם הוא יצמד לאמת, הוא יגאל. הוא לא נצמד לאמת. למה? כי לא נעימה לו. אז מה אני עושה? אני מעלה את הרף. אני לוקח את האמת וחושף אותה בפניו. וגורם לאמת לגרום לו להרגיש חוסר נוחות. ואז אני בודק אותו. אם הוא יברח, הוא בכל מקרה לא מוכן להשתחוות לאמת. כי הרי לא שיקרתי אותו. הרי הסיבה שהוא הרגיש לא בנוח, ולמה אתה מחלך כל הזמן? הסיבה שהוא הרגיש לא בנוח זה כי אמרתי לו את האמת. עכשיו הוא לא רוצה... כי אם הוא היה חושב שזה לא האמת, זה לא היה אכפת לו. זאת אומרת, הסיבה שהוא ברח, זה בגלל שהוא לא מוכן להשתחוות בפני האמת. ואם הוא לא מוכן להשתחוות בפני האמת, אז אני לא רוצה לעזור לו. אפשר להגיד שאני לא יכול לעזור לו, אפשר להגיד לא רוצה לעזור לו, אז זה כבר פירושים ועניינים. אבל אם הוא יגיד נכון, מה שאליעד אמר לי זאת אמת, ולמרות שזה עושה לי רע, האמת הזאת, הרי מה הם אומרים? הם לא אומרים מה שאליעד אמר לי עושה לי רע. הם אומרים אליעד עושה לי רע. למה? כי אם הוא יגיד האמת עושה לי רע, אז מה אתה רוצה מאליעד? אבל זאת, מה אתה רוצה ממנו? אבל זה, אתה באמת כזה, תאשים את עצמך, מה אתה רוצה ממנו? אז הוא אומר לו, אליעד עשה לי רע. כאילו זה אני לא עשיתי לו כלום. אני אמרתי לו משהו שהוא, על עצמו שהוא חושב שזה נכון. עכשיו, אבל אם הוא יסכים להשתחוות בפני האמת, להגיד נכון זאת האמת, אז עכשיו לאמת יהיה חשק להתגלות אליו. כי אם האמת רואה שהוא מזלזל בה, שהוא אומר לה, אני רוצה לדעת את האמת רק אם זה עושה לי טוב. אני רוצה לדעת את האמת רק אם זה נעים לי. רק אם זה אהבה וחמלה. לא רוצה לראות אותך. כאילו אני רוצה לראות את אלוהים רק אם הוא טוב. אלוהים אומר לו, לא רוצה לראות אותך. אלוהים אומר, יש לי בגד של טוב. יש לי בגד של רע. אם אתה אוהב אותי, תאהב אותי גם בטוב וגם ברע. למה שאני אתן לך את הטוב? מה, אתה אוהב אותי בגלל מי שאני או בגלל הלבוש שלי? אז איך אלוהים עושה? הוא אומר, אני עכשיו אעשה לו רע. ואם הוא עדיין יחפש את האמת, אז הוא אומר שהוא באמת אוהב אותי, אז אני אגלה לו את הטוב. זה כמו אישה שאומרת, אני כאילו... זה סוג של מבחן כזה, זה כאילו המציאות מתלבשת אליך ברע, ואם אתה תאהב אותה בלי תנאים, למרות שהיא רעה, אז היא תתגלה לך בטוב שלה. יש בזה תהליך מסוים. זה כמו אישה שהיא מתלבשת בלבושים, אתה אוהב אותי או אוהב אותך שאני מתלבשת? משהו כזה. עכשיו, כשאני אומר לו, תגיד לי, מה אתה אוהב? את החשיבה שלי? או את איך שהחשיבה שלי גורמת לך להרגיש? כי אם אתה תגיד שאתה אוהב את איך שהחשיבה שלי גורמת לך להרגיש, אז אתה לא אוהב אותי, אתה אוהב את עצמך. אז אני לא רוצה לעזור לך. אבל אם אתה תגיד, אני אוהב את החשיבה שלך, גם אם היא גורמת לך להרגיש רע, אז אני אוכל לתת לך את כל החשיבה שלי, ואז החשיבה שתגרום לך להרגיש הרבה יותר טוב, מאשר אלמלא ראית אותה. זאת אומרת, האמת המוחלטת תעזור לך להרגיש הרבה יותר טוב, רק אם תהיה מוכן לקבל אותה, גם אם יהיה לך 100% רע. זאת אומרת, רק כשתרצה את האמת בלי שום אינטרס, גם אם היא גורמת לך להרגיש הכי רע בעולם, אבל אתה רוצה אותה כי זאת האמת, רק אז אתה תרגיש הכי טוב בעולם. כן, אבל אתה יכול לגרום לעצמך להרגיש רע כדי לקבל את האמת? כי המנגנון ההגנה... לא הבנתי מה אתה שואל. תשובה, זו שאלה בפני עצמה. אבל תבין מה השכל שמאחורה. עכשיו אני אבשר לך את הבשורה הטובה, הבשורה הטובה היא שאתה לא צריך לגרום לעצמך להרגיש רע. אתה לא צריך לגרום לעצמך להרגיש כלום. אתה צריך להבין את מה שאמרתי. אם אתה תבין את מה שאמרתי, נגאל אותה. אם אתה תבין את הסיפור, אז אתה לא צריך לשנות כלום. אתה לא צריך לשנות את מה שאתה רוצה, אתה לא צריך לשנות את מה שאתה מרגיש, אתה לא צריך לשנות כלום. אתה צריך להבין מה אתה מרגיש.
אם אתה תבין את זה, זה דיינו. תענה את התשובה שלי. עכשיו, אתה יכול לשאול, אבל איך אני אבין? כדי להבין, צריך לרצות. כדי לרצות, צריך להבין. בערך, זה מה שבדי לשאול. זה השאלה ידועה. וכמו, מה קדם למה בצער אותה נגולת? בסדר, זה השאלה ידועה. כאילו, זה כמו לשאול, מי מפעיל לך את החיסרון? כאילו, הנכונות שלך להרגיש רע, זה יוצר את החיסרון, נכון? כאילו, זה המחסום לחיסרון. תראה, בוא נסכם, תראה, כי לחיסרון נובע מרע. כאילו, חיסרון נובע מרצון. ככל שאתה יותר רוצה משהו אחר, כך יותר רע לך, אבל ככה יש יותר סיכוי שתקבל אותו. נכון. אבל המנגנון שלנו חוסם את זה. אבל גם מתלונן לזה שאין לו את זה. גם חוסם את זה, וגם מתלונן למה אין לו את זה. הוא גם אומר למה אני לא בכל מקום, וגם אומר אני לא רוצה להיות בכל מקום, כי אז אני לא אהיה פה, רק פה. אני גם רוצה להיות באחדות, ואני גם רוצה להיות ייחודי. אי אפשר, אחדות וייחודי. יש, עכשיו היה מישהו שעשה כתבה, שאנשים לא רוצים לשלם את המחיר של האחדות. ואני אמרתי שהוא נוכל, לשקרן, נכון? מכיר את הסיפור? לא משנה, בקבוצה היה מישהו ששמו איזה כתבה, אז מישהו שמע, אנשים לא מוכנים לשלם את האחדות. לא משנה, תראה, בתפיסה, זה בדיוק אותו דבר. מה אמרתי? הרי אמרתי אותו דבר כמור, הם לא מוכנים לשלם את המחיר. אבל זה לא נכון. כי בעיניי, אתה מושלם איך שאתה. אתה לא צריך להיות בשום אחדות. האחדות זה שתהיה בנפרדות שלך. גם זה לא מדויק. אבל מה שאני בא להגיד, שזה דומה בתהליך. ואצלי זה תמיד יותר גרוע, כי מה שאני אומר זה תמיד יותר קיצוני. כמו שאמרתי לך, השכר ועוד משאצלי זה תמיד יותר קיצוני. תראה, בשורה התחתונה בוא נסכם לך את העניין. רגע, אז מה אדם משיג על הנקודה הזאת? אמרתי לך שזו שאלה ידועה, זאת התשובה. תשובה, אין תשובה מוחלטת, יש תשובות יחסיות, ואם יהיה לך שכל, לא תהיה לך שאלה, אפילו לא תהיה לך שאלה יחסית. זאת התשובה. אין תשובה מוחלטת לשאלה. הבנתי. יש הרבה תשובות יחסיות. חלקם דיברנו במפגשים. הרבה תשובות הידועות. חשבות. ואם אתה, כן, ואיך אני יודע, ואם יהיה לך שכל, לא תהיה לך אפילו שאלה יחסית. ולמה לא נתתי לך תשובה יותר טובה? כי אתה לא באמת רעב. איך אני יודע שאתה לא באמת רעב? כי אם היית רעב, היית אומר, מה זה אין תשובה מוחלטת? אני רוצה תשובה מוחלטת. אבל אם אני אומר לך, טוב, אין תשובה מוחלטת, אתה אומר, טוב, אז אין תשובה מוחלטת. אתה אומר, טוב, ויש לי עוד שאלה. זאת אומרת שלא באמת רצית את התשובה קודם. זה מנת אותי. אם באמת רצית את התשובה, מה זה להגיד, טוב, אין תשובה מוחלטת, טוב, תראה, אין תשובה מוחלטת. רבי נחמן אומר, אנוס רחמנא פטרי. אם מי שרוצה לעשות מצווה ולא עשה, כאילו עשה, כי האונס, איך אפשר לעשות? רבי נחמן אומר, זה טוב רק למי שרוצה לצאת ידי חובה. יש עודס, אי אפשר, מה נעשה? אין תשובה מוחלטת, אי אפשר להבין הכל. רבי נחמן אומר, אבל מי שרוצה את המצווה בעצמה, זה לא עוזר לו שאנוס. זאת אומרת, אם אתה אומר, אני רוצה לדעת למה, ולא אכפת לי איך תביא לי את זה, אני רוצה את הלמה הזה להבין אותו. אני אומר לך, אבל אי אפשר. אתה אומר לי, לא אכפת לי, אני רוצה להבין למרות שאי אפשר. ואני אומר לך, אבל אי אפשר, אתה משוגע, אתה מטורף, תעזב אותי. לא, אני רוצה להבין למרות שאי אפשר, אבל שלא מולי באופן אישי, מול המציאות. כי מי שאומר לך אי אפשר, זה המציאות. כי המציאות אומר לך, אי אפשר, אתה לא יכול לדעת מה לפני שנולדת. אתה לא יכול להבין את אלוהים בלי שתהיה הוא, ואתה לא הוא, איך תבין אותו. אתה אומר, לא אכפת לי, אני רוצה להבין את זה ואני אבין את זה. אבל אי אפשר, כי כל שאלה, תהיה לך עוד למה, אני אבין אף אחד. יכול להיות שאני טוב את האנרגיה הזאת רק... סלע, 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 אני בינתיים מכניס את זה בממורי, יום אחד זה איזה, עכשיו תראה, מה שאני אומר, שאם אתה שואל שאלה ואני אומר לך, אין תשובה, ואתה אומר, טוב, בסדר, הבנתי, מה הבנת? אבל אם אתה רעב, נגיד שמישהו רעב בא לחנות, אומר לו, תן לי אוכל, אומר לו, תראה, נגמר לי האוכל. מה זה תן לי, תביא לי עכשיו, תלך תייצר לי אוכל. אומר לו, אבל אין אוכל, אומר לו, אז אני אוכל אותך, אני אוכל את הקיר, אני אוכל משהו, אני אוכל את עצמי, משהו. תמיד אתה אומר, טוב, אם אין אוכל בסדר, לא צריך, אז אתה לא היית רעב בלק התחילה. יש עוד אפשר עוד שאלה בבקשה? כאילו, אחת התובנות נגיד שיצא לי... תבין כמה רעב, כמה רעב אתה צריך להיות
כדי להשיג דבר שהוא בלתי אפשרי. כי המציאות בכבודה ובעצמה אומרת לך, אתה לא אני. אתה אף פעם לא יכול להיות באחדות איתי, אתה אף פעם לא תחוש הרמוניה כלפיי, כי אתה לא אני. אתה צריך להיות כל כך רעב, שלמרות שהמציאות בכבודה ובעצמה אומרת לך, לך מפה, אל תהיה אני. אל תרגיש שאתה אני. בכל זאת, איכשהו למצוא את הדרך להתאחד איתה. כשבסוף שבוע שעבר, אתה זוכר שסיפרתי לך על אותו... איקס. אותו חסיד. אותו חסיד? אתה עושה הרב, זוכר? זוכר את הסיפור. אז הוא אמר לי, מה שאתה מבקש לא קיים. וכאילו בהתחלה הייתה לי איזה ביקורת מסוימת על ההתייחסות וכולי, סיפרתי לך. כאילו סוף שבוע שעבר, כאילו הייתה לי הרגשה, באמת הוא צודק. אבל הוא לא הבין שהוא צודק. הוא לא הבין מה ביקשת, והוא לא הבין למה זה לא קיים. כן. שאלה היא, קודם כל, האם אתה בטוח שאי אפשר? כי אם היית בטוח שאי אפשר, למה אתה רוצה את זה? לא. אני לא בטוח שאי אפשר, אבל באמת... באמת יש... יש נכון, אני מחפש דבר לא קיים. זה כאילו, זה הרגשה ש... אבל אתה חושב שהוא קיים. כי אם אתה חושב שהוא לא קיים, לא היית מחפש אותו. דבר שלא קיים, אני חושב שהוא קיים. ולמה אתה מחפש אותו? הוא קיים ברצון שלך. הרצון שלך גורם לך להרגיש שהוא קיים. כן, נכון. עכשיו, מה שרציתי לשאול, מה שרציתי לשאול, זה לא היה שזה, דרך אגב, פשוט תקשר למה שדיברת קודם. כאילו, יכול להיות שאני צריך עוצמה כזאת של רצון, שאפילו מה שלא קיים, שיהיה קיים. אם זה לא קיים, ניצור אחד כזה. ואם אין, נשמיד את העולם ונברא אותו מחדש. אבל באמת, אבל באמת, כאילו, יש איזה מקום בנפש. שרוצה. זה אומר לך שזה לא קיים. נכון. אבל יש גם מקום בנפש שרוצה את זה בכל זאת. כן. נכון. אז מילבית מסוים הוא אמר לי אמת. נכון. נכון. טוב. אבל יש אחד ששומע את זה ואתה רוצה להתאבד, ויש אחד ששומע את זה ו... לא אכפת לו. אפילו נוח. יש כל מיני, תראה. כל מיני, כן. כל מיני, בוא נסכם. מבחינתי, יש לי שאלה כן. אוקיי. ואחד אחד השכלים שראיתי, שאני שתתייחס לזה, שמול האמת יכולים להיות לפחות שתי התייחסות שאני שמתי לב. התייחסות אחת, כאילו האמת, נגיד בגובה העיניים שלי. האמת כאילו, ביחס למדדים שלי. מתחשבת בך, שואלת אותך מה אתה מעדיף, מה אתה רוצה לאכול. כאילו אני מנהל את הדו-שיח בגובה העיניים נקרא לזה. סוג של, זה התייחסות, אבל זה התייחסות אחת. כאילו יש שני, אני זיהיתי שני מכשולים מול האמת. מכשול אחד שאתה מתייחס לך, מתייחס אליה כחברה. זה בעצמו יכול להיות טוב, אני יכול להיות מכשול. אבל סוג שני, שאתה מרגיש רחוק. רגע, ולמה? כי האמת המוחלטת... אני מדבר על האמת המוחלטת. לא, כי מצד הגדרתה, היא מוחלטת, היא לא יכולה להתחשב לך. היא מה שהיא. היא לא יכולה להגיד, רגע, זה לא נעים, זה כן נעים, זה לא מתאים לו, זה כן מתאים לו, זה פגע בו, אבל זאת האמת, מה אתה רוצה? זה האמת, אתה מכוער, מה לעשות? ואז זה מרחיק אותך. אבל אתה לא, זה לא... אבל לא, עשוי להרחיק אותך, עשוי. כן, תרחיק אותך, אבל היא לא תשתנה. נכון. אבל היא לא תשתנה, כי היא אמת. היא לא... למרות שרבי נחמן אמר פעם, הוא אומר שהטבע, שהקטן, צריך ללכת לגדול. אבל הוא אומר, לפעמים הגדול הולך לקטן. למה הגדול הולך לקטן? כי לפעמים הגדול, יש לו אור כל כך גדול, שאם הקטן יבוא אליו, אז האור יישרף. אז הוא הקטן יישרף. אז הגדול יודע שאם הקטן יבוא למקומו, יש אור גדול, אז הוא לוקח את האור שלו, והולך למקומו של הקטן, ומתלבש שם בלבוש מצומצם, ומביא לו את הלבוש. רבי נחמן אומר, אל תחשוב שזה שהצדיק הזה הולך לצדיק הזה, כנראה שהצדיק שהלך לצדיק השני, אז זה שבא לשני זה משהו יותר קטן. לא, יכול להיות שהוא כל כך גדול, והוא כל כך טיפש, שהוא לא מוכן להשתחוות, שהוא בא עד אליו כדי לעשות לו חסד ולצמצם את עצמו לפי הכלים של אותו אדם. כן.
רק נסביר לך משהו. אבל נקודת יחס אחרת זה שההרגשה של הבן אדם